אז היום אני הולך לאתגר אנשים רנדומליים ברחבי תל אביב לעשות כושר ולשלם להם כסף על זה. ונתחיל בחדר כושר. טוב, נתחיל בבנץ' פרס, יש פה בחור שעושה בנץ'. מה הולך, אחי? נשמע, אתה רוצה נגדי תחרות בנץ'? אם אתה מנצח אותי, 100 שקל. 100 שקל. טוב, מתחילים ב-60 קילו בנץ', נתחיל לטפס משם ונראה. שר. 80 קילו. אני מקווה שזה יישאר עליך. שיט! 90 קילו. שיט. 100 קילו, חברים, 100 קילו על המון. או, שיט. לקחת? כן. תראה איך הייתי נשאר למטה. טוב, עכשיו אני צריך בנות. אני, הנה, יש פה מישהו שעושה היפטרס. בוא נתפוס אותה. שלום. תחזיקי את זה, את מדברת לתוך זה. אני יכול לעשות נגדך תחרות היפטרס? כן. אם את מנצחת אותי ב-RM1. ב-RM1. קל. זהו, ביי. אה, זה קל. יופי. 120 קילו, מטפסים מעלה-מעלה. בטוח מצליח. או! אימא. 170 קילו. צלם, צלם. האם יהיה פה 100 שקלים? את יודעת מה, אני אביא לך 1,000... או! יש לי תחושה שזה לא יעלה, אבל אנחנו נתמלא. אני מקווה שזה לא יעלה, כי הסרטון צריך להמשיך. אללה כ... הומו! אני יוטיובר! 210 קילו. יואו! אין לנו הרמה! עוד אחד, עוד אחד. הלאה, נטע, קדימה. בום! בום! יס! זה נראה אחד הכבדים. מקווה שהתחול שלי יישאר במקום. וואט דה פאק. אוף. 65 קילו על הבר. עושה תחרות, מה, אתה גם מרים את זה בחזרה. 80 קילו. נראה לי באמת אין לי חזרה אחת עם זה. שוטים. 100 קילו על הבר. 105 קילו. זה נחשב, אני לא יודע. הוא ניצח, כן? כי הוא בן 40 ואני לא. תקו. תקו, מה? תקו. טוב, אני על השרדמיל, ואנחנו פה עם... אריה. אריה מקצוען, כי אריה פה עושה כבר 3 קילומטר, אז אני מחשיב לו את ה-3 קילומטר האלה, ויש לו עוד שעה לעשות כמה שיותר קילומטרים כדי לקבל 20 שקל על קילומטר. איך זה? וואלה, סגור, בוא נראה. אנחנו מתי יוצאים לים, אז אריה בהצלחה. טוב, אנחנו פה בים, בזמן שאריה קינג דופק שם אירובי של החיים. אזור הסטריט וורקאוט הכי מוכר בתל אביב, בו כל החבר'ה של הקליסטניקס מתאמנים, בדרך כלל הכי טובים בעולם במשקל גוף. אני לא כזה טוב במשקל גוף, לכן אנחנו נבדוק את החבר'ה האלה, אם יש להם אומץ להתמודד נגדי. איך קוראים לך? נעים מאוד. וואו! שימו לב מה קרה לארט. בראבר, טור. למה עשית את זה? איך עשית את זה? מהמתח. בואו נעשה תחרות מתח. בלי יד, בובה. בלי יד? אם אתה מנצחתי ממתח, 100 שקל. טוב. ארטור, תרביץ. אחד. אתה עד למטה, ארטור, אתה קליסטניק. ארבע, טוב. כמה? וואו! יש! כמה עשית? 11. 11. זה חימום שלי. דינג, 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 דינג. אנחנו עושים תחרות מתח, כמה אתה עושה? 25, 20. 25. אני עושה מתח, כל חזרה שעשית יותר ממני, 20 שקל. יאללה, סבבה לגמרי. יאבלה, כמה זה? 25. 25? אני נח. חבר'ה, פאוורליפטרים בין הסטים, בי לייק. יאללה. אני רוצה להפסיד כמה שפחות. 24 זה? חזק, טוב, חזק, חזק, טוב! טוב, בגלל שהיית מטורף באמת, ותראה איזה גב מטורף יש לך, וגם מדליה של חלבון חזק! מעניק לך. גבר, כל הכבוד לך. יואב, אני רוצה שתעשה תרגיל נינג'ה. אתה מצליח, אני צריך להעתיק אותך. אם אני לא מצליח, אתה מקבל 50 שקל. משהו פשוט, משהו פשוט. אימאלה. יואב! אה, זה אני יכול, זה אני יכול. זהו, מספיק, איפה הלכת? איפה הלכת? וואי, וואי. מה זה? מה זה? חיבורים לגשר. זה, בואו נסכים על זה שאני עושה קפיצה אחת. לא, שתיים! קבל, זה למדתי בנינג'ה. יואו!
לא הייתי תופס את זה בחיים. אני הולך להביא עכשיו לילד בן 14-50 שקל. הוא היחיד שניצח אותי, דרך אגב, חברים. בושה וחרפה מה שהולך בתל אביב. יואב, זה שלך זכית ב-50 שקל, וחלבון חזק, כמובן ליואב, מדליה שווה. לך מפה עכשיו, לך מפה, תקנה מאנסטרים עם ה-50 שקל האלה. יש לנו יוטיובר עולמי. תחרות מקבילים, אם לא אחר, מי... נונסטופ, לשחק. רענני! יאללה, בוא נעשה תחרות. יאללה. כל חזרה שאתה עושה יותר ממני, 20 שקל. מה שאתה להגיד על זה? שקשה לי. קשה לי, קשה. היי, 27! בואו נראה. אחד. חבר'ה, אל תתלהבו, זה העבודה שלו. אז תגיד שון, קליסטניק או ג'ים? ג'ים. עכשיו אני באזור הקליסטניק, שזה מגניב, אבל ג'ים, ג'ים זה הכי כיף. אבל למה ג'ים? עדיף על קליסטניק. כי יש יתרונות מטורפים ב... די, נקרעתי כבר. אווירה הוגנת בחדר כושר. מי שפגע בך בחדר כושר. למה היא עזבה אותי? תקשיבו, הילד הזה, בן 13, שיאן עולם. קפיצה של מה? קפיצה לרוחק. קפיצה לרוחק? כמה מטר עשית? 5 מטר. 5 מטר? קפוץ מפה לפה, אני אביא לך 100 שקל. טוב, אני סתם נתתי פה דוגמה, בוא נספור צעדים של הדבר הזה. 1, 2, 3, 4 מטר יש פה. 4 מטר ואתה עושה 5 מטר? תקשיבו, זה נראה לי שנות אור הדבר הזה מפה. איפה קונים פופקורן? 4 מטר, חבר. 100 שקל על הפרק. האם יהיה לנו פה קפיצה מטורפת? אמא. מי אתה? מוגלי? בוא דחוף לאזור הכספים. יאיר, אתה זוכה ב-100 שקל במדליית חלבון חזק! תן לי להעניק לך אותה. חלבון חזק! חברים, אין לנו זמן להישאר פה בחוף, כי אריה סיים את הריצה שלו. זהו, שלחתי לו הודעה עכשיו, שיגיע כמה שיותר מהר, כי אני שבור כבר. אנחנו הולכים עכשיו מפה לחדר כושר לראות כמה קילומטר הוא עשה. נכתוב לו עכשיו שאנחנו בדרך. אחד הקשוחים ביותר. אבל מה לא עושים בשביל 20 שקל? אמא, אני נקרעתי. 20 minutes later. טוב, אז אחרי מלא הפסדים של כסף בים, אריה התקשר אליי, אמר לי שהוא סיים, בוא נראה כמה קילומטרים הוא עשה. אחלה אריה. איך היה? היה לך תקופת אתגר. נו. אבל מה לא עושים בשביל 20 שקל? מה לא עושים בשביל 20 שקל? הוא עשה 9 קילומטר. כמה כסף זה יוצא? 200 שקל. יש לך פה 200 שקל, ואתה ממשיך, אתה יכול לעצור. חשוב לי לציין, חברים, יש פה מדליה של חלבון חזק. גם 200 שקל וגם מדליה. מה, אתה לא רוצה? שיהיה אצלך אח שלי, אני לא צריך. מה? לא צריך לי כסף. למה, מה אכפת לך זה בשביל כסף? לא צריך כך בשבילך, מה? למה אתה כזה גבר אבל? אנחנו הולכים להפסיד עוד כסף ברחוב רוטשילד, שנקרא רחוב טומטום. אז בואו אחר. אז אנחנו פה ברחוב טומטום, עם הדמבל המדהים שלנו, ששוקל 60 קילו, חזרה אחת, 100 שקל. כן, כן, לא, לא. הרבה, הרבה. תן. אוי, סוסה. יאללה, סוסמה, תרביץ. יש לך את זה. איפה? הלאה, סיסמן 2. אף אחד לא מצליח פה לקחת את זה. מה זה? מה זה, חתירה או בייספס? הוא עושה לי חתירה. כן, סוסמן, מוכן? סוסמן, לא יודע כמה סוסמנים, כולם סוסמנים, כולם סוסים פה. כבד. כבד, כבד. יו, יו, כמעט. כמעט. תרים, 100 שקל על הפרק. הלאה, תרביץ, נו, תרביץ. עושה לי פה פוזינג לזה. מה זה? אין לי מושג איך אני שופט את זה. כל הכבוד, עכשיו קיבלת 100 שקל. 100 שקל, בייספס קרל 100 שקל. וואו. This is for you. You did it the best. This is for you. One rep, no cheat. בום! אתה מצליח? בעזרת השם. תן לי אחד, בלי צ'יטינג. תשאיר את הגב ישר. וואו, כבד, אה? גב ישר, ו... יואו, יואו, איזה דדליפט. אופיר מצליח, אופיר, אוי. הלאה, 100 שקל, אופיר, יאללה, תנסה, 60 קילו. 60 קילו? כן, בחיים לא ניסית, אני אסביר לך את החוקים, לא יותר מדי גב, זה פשוט לקפל ולהוריד. בירידה אתה יכול לזרוק מבחינתי, ברגע שאתה מצליח לעלות עד הסוף למעלה, ניצחת. 100 שקל שלך, יפה. אוו! תן! רואי, אתה מוכן? מוכן. הלאה, תן. 100 שקל על הפרק, קדימה. יאללה! תן! תן לו! יאללה! יאללה! תן חזק! הלאה! הלאה! עזור!
זה בשבילך, מדליה, חלבון חזק, כל הכבוד, כל הכבוד. כל הכבוד לכם חבר'ה, היה מעולה, תודה לכם. טוב חבר'ה, נגמרו המדליות, נגמר הכסף, אנחנו נלך עכשיו הביתה לישון ונחזיר את כל המשקולות למקום. תמיד כמו שאת מבינה, ביי.